נודה לשם יתברך על המדינה היפה, המכובדת, המבורכת. נדבר רק טוב. שהשם ישמור את כל צבא הגנה לישראל, אותנו, מכל צבא וצבא וכל המפגרים הערבים האלה. ותראו מה בן גוריון אומר, מתקליט. ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית על יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.